היי, אנחנו פה בדירה שלי, שבעצם היא לא רק שלי, היא גם של מאור הבן זוג שלי. אז אנחנו גרים נראה לי 4 שנים, זה הבית הראשון שלנו ביחד. לפני כן גרתי ממש קרוב עם שותפה, שזה היה בעצם פעם ראשונה שגרתי מחוץ לבית של ההורים, של אמא. בעצם גרתי גם עם אמא בתל אביב, אבל כן, אני מתל אביב, אבל מיד אליהו, שיד אליהו זה כאילו לא שנקים. החוויית ילדות שלך היא נעימה ורומנטית או שפחות? פחות אצלי, כאילו בדיעבד אני אומרת וואי, היה מדהים ואין על המשפחה שלי ואין על ההורים שלי, אבל אני גם ההורים שלי דרשו כשהייתי כזה בת 5, אז הרבה פעמים מרגיש קצת לא נעים בבית, וכזה בהתחלה להורים שלי היו הרבה חובות וכזה פחות היה תחושה של שפע, אבל היום כאילו יש הכל, היום הם מדהימים. וגם אני כאילו עם עצמי נראה לי הייתי כזה יותר חסרת ביטחון בתור ילדה. אז אם בבית היית מרגישה קצת פחות נעים, איך זה השפיע על המוזיקה? המוזיקה זה היה אחד הדברים הנעימים בבית, כאילו גם בעצם אבא שלי הוא גם כותב שירים, ואפילו אמא שלי כתבה כמה שירים בחייה. והייתה באיזה להקה כזה ושרה, ואבא שלי אפילו הוציא כמה שירים לרדיו והשמיע אותו, כאילו אז כשאני גדלתי אז כל הזמן היו שירים, הייתה גיטרה וכל הזמן גם שמענו את השירים של אבא שלי ואז את השירים של אח שלי, וזה הרגיש כאילו כולם בעולם כותבים שירים. אז כן, המוזיקה כאילו, גדלנו כזה על מוזיקה ישראלית בעיקר, זה הרבה כוורת וגזוז, אני כאילו קוראים לי רוני על שם השיר. כן, שאמרתי את זה גם לגידי גו וגם לדייני סנדרסון, וזה לא כל כך עניין אותם. כאילו דני אמר לי כזה, זה הרבה אחריות, את בטוחה שאת לא רוצה שיקראו לך רונה? כאילו זה מה שהוא אמר לי. יש איזה שהם חפצים מהילדות שלך שאת מרגישה שהשפיעו עלייך ועל היצירה שלך? כן, אני זוכרת שהייתי ביסודי, היה לי כזה יומן, שהייתי כותבת כל יום מה קורה לי בחיים, זה כזה היה תקופה עם מלא רגשות סוערים, כי הייתי כזה מאוהבת בכל הבנים בשכבה. באמת היה לי חבר באיזשהו, בכיתה ו' נראה לי, משהו כזה, ואז הוא נפרד ממני והייתי ממש כאילו שפורת לב, ואז כאילו ממש כתבתי ביומן, כאילו זה היה כזה, זה מה שעשיתי כל היום, כזה בחדר, כזה כותבת ביומן, ואז כותבת מזה שירים. באתי באיזשהו שלב לבית ספר עם הגיטרה כל הזמן, באתי עם הגיטרה לבית ספר, זה דבר נורא מוזר לעשות בכיתה ו', אבל כאילו זה היה נראה לי ממש הגיוני משום מה, ואז השמעתי לבחור, כאילו לילד שהייתי מאוהבת בו, את השיר שכתבתי עליו. הוא כל כך התרגש שהוא רצה לחזור אליי, זה ממש, אז זה באמת השפיע עליי בקטע של, כאילו מבחינתי מגיל קטן זה ממש לי לקבל אהבה, כאילו לכתוב שירים. אז בעצם הוצאת שיר בעברית אחרי שהוצאת הרבה שירים באנגלית, מה קרה שהחלטת לכתוב בעברית? בגדול כשהייתי קטנה כן כתבתי בעברית, כאילו כזה שיר ראשון כתבתי בכיתה ד' או משהו כזה, ובאיזשהו שלב הלכתי עם אבא שלי, נסענו ללונדון לראות כזה הופעות של פול מקארטני ומלא כאילו אנשים מדהימים, ואז אני פשוט, זה נתן לי השראה להתחיל לכתוב באנגלית, והכתיבה באנגלית הייתה בשבילי משהו ממש טוב, דווקא במקום הזה שזה הבדיל אותי באמת מאח שלי, כי הרבה פעמים כזה אני פוחדת שישבו אותנו וזה קצת יכול לסרס את הכתיבה, אז פתאום היה לי איזה שביל חדש להתבטא בו, וגם זה שהאנשים סביבי לא כל כך כתבו באנגלית, אז זה גם כן כאילו קצת גן עליי מאיזושהי ביקורת של הסביבה. נראה לי שבשנים האחרונות אז הרגשתי שיש שם איזשהו פחד, שבגלל זה אני לא נוגעת בזה, ורציתי שלא לעשות דברים מתוך פחד, אז אמרתי יאללה בואי תתמודדי עם הדבר הזה. אז עכשיו אני ממש כותבת כמעט רק בעברית, מדי פעם יוצא לי איזה אנגלית כזה נחמד, אבל זה ממש וואי, זה מדהים, זה באמת כאילו זה הרגיש כאילו אני מתחילה מההתחלה.
זה מרגיש חשוף יותר? זה מרגיש חשוף יותר בקטע של עכשיו, אם אני משמיעה למאור את השיר, אז הוא מבין את המילים, כאילו, אז שהשמעתי לו שירים באנגלית, הוא כזה, טוב, זה עובר לידי, כאילו. ספרי לנו על השיר טראבלס שביצעת בסשן שלנו, איך כתבת אותו, מה... בעצם את טראבלס כתבתי, איזה, 2-3, שכתבתי טקסט כזה על החבר הכי טוב שלי, שזה בדרך כלל ממש נדיר אצלי, כי אני בדרך כלל כותבת את הטקסט והלחן כזה די ביחד, שבעצם יש לו, הוא כזה מתמודד עם התמכרויות, ונורא רציתי לתת לו איזושהי קרן אור, כזה להרגיש שהוא לא לבד, ושאם, כי הרבה פעמים ההתמכרויות שלנו זה ממקום שאנחנו בורחים מהכאב, אז מאוד רציתי לתת שם איזשהו זרקור על זה שאם אנחנו נהיה עם הכאב רגע, אז זה בטוח יחלוף וזה יהיה יותר נעים אחרי, ואם אנחנו נמשיך כאילו לברוח מזה, אז זה רק יתעצם ויתעצם. וזה ריגש אותו? זה ריגש אותו, והוא אפילו הופיע בקליפ שצילמנו לשיר, צילמנו אותו פה, וגם בלוונטין היה כזה סצנה של ריקודים, שהוא כזה הביא אותי לעולם הווג, אז הוא שם, וכל החברים שלנו מהווג שם, וכאילו יש שם איזה משהו של, איזה עצמה של לצאת מהכאב לאיזה מקום משוחרר. אז בעצם לאחרונה יצא הפרויקט רוח באה מדרום, וזה מעניין לשאול אם בעצם החוויה שלכם של לנסוע למקום רחוק ומבודד בשביל ליצור, אם את מרגישה שזה השפיע על העבודה שלכם ועל היצירה שלכם בסופו של דבר. כן, לגמרי, כאילו, זה משהו שהתחיל, האמת היא שזה היה פה הפגישה הראשונה שלנו, וכל החברים, ולא ידענו מה אנחנו רוצים לעשות כל כך, רק הבנו שזה צריך להיות איזשהו אלבום, ממש פה כאילו החלטנו על מה אנחנו רוצים שזה יהיה פחות או יותר, אז הבנו שאנחנו רוצים שזה יהיה בעברית, ושזה לא יהיה בהכרח משהו שהוא מאוד כאילו אוריינטד למלחמה, אלא שזה פשוט יהיה אנחנו בתקופת המלחמה, ואיך שזה משפיע עלינו, שזה חייב להשפיע, כאילו זה לא יכול לא להשפיע. ואז קבענו 3 ימים, ושם עבדנו לגמרי ביחד. באמת יש בזה משהו קצת רומנטי כזה, של כאילו עכשיו קבוצה שביחד עושה את זה, וגם יש בה משהו בלהיות במקום ולא ללכת ממנו. יש אנשים שהלכו וחזרו, אבל אני ספציפית הייתי שם כל הזמן 3 ימים, וזה משהו שאת צוללת לאיזשהו עולם חדש ומתחייבת כזה לתהליך. זה מוציא משהו אחר. וואי, מה אני אנגן לכם? מה, אני אנגן לכם שיר? שיר קטן. וואי, שיר קטן. שיר קטן. אני מתביישת. וואו, מושלם. שוב אני בוכה, כי לא קיבלתי בדיוק מה שיש לה. כפויה טובה, כפויה טובה.
ממש יפה. ממש יפה. אין, זה מדהים, כאילו, זה ממש כיף לשמוע אותך בעברית. נכון. כן, זה...